אם ירשת או קנית או קיבלת שטח, נחלה, מאבותיך, ועכשיו השטח הזה הוא בבעלותך ואתה מאמין שכך, אז באותו השטח אתה תתנהג כבעל הבית. כלומר, כל מי שיפרוץ ויכנס וינסה לערער את המשילות שלך על השטח שלך, על הנחלה שלך, אתה תתייחס אליו כפורץ גדר, כגנב, כחודר, כמפגע. אתה תתייחס אליו כאויב, ואתה תמשול בו. אתה תתנהג באופן שיביע את העובדה שאתה בעל הבית. ואם אתה לא מרגיש שאתה בעל הבית על הנחלה, אם אתה בעצמך מפקפק בדבר ואתה חושב או חושש או חושד או מאמין שאתה לא בעל הבית, אז אתה צריך לעזוב. אז לכל האחים שלנו שמרגישים שהם לא בעלי הבית, אז תעזבו. אבל אם אתם מרגישים שאתם בעלי הבית, אז תתחילו להתנהג בהתאם.